שלום לכולם, אנחנו מראים עכשיו מעבר מהומופלטה למשולש. כמו שאתם רואים, אני עובר להומופלטה בצורה רגילה לגמרי, שומר על הרגל שלא יתגלגל, ומנצל את ההתנגדות של עומר כדי לעבור להכנעה הבאה שהיא בעצם המשולש. פה מה שקורה, עומר מרגיש את ההומופלטה ומנסה להפוך אותי אחורה, בהתנגדות. אני מנצל את ההתנגדות הזאת ומצמיד את רגל שמאל לצוואר כמה שאני יכול, תוך כדי שאני לוקח את היד הצידה ומאבטח אותו. הנה שוב אני מראה את זה, אני קם קדימה, הוא לוקח אותי אחורה, הרגל נצמדת והיד עוברת לצד השני. הנה אני מתחיל את ההומופלטה, התנגדות, הרגל עולה וסוגר. חשוב מאוד שהיד תהיה בפנים בזמן המעבר. משתמש בתרגיל הזה הרבה נגד חבר'ה גדולים יותר וחזקים שיכולים להתנגד להומופלטה ופשוט להרים אותי. תוך כדי אני לוקח את היד והנה הרגל נסגרת, אפשר להבטח עם הידיים את הראש, נגמר הסיפור.